חשוב לי להוכיח לעצמי שלא אכפת לי מה חושבים עליי. אז היא כל בוקר קמה ואומרת, מה אתם אומרים שחשוב? אני אלוהים, אני עושה הפוך. אתם אומרים שחשוב לראות טוב, אני אוכיח לכם שעושה מה אני רוצה. אני לא משועבדת למה שהחברה אומרת, אני אלוהים, אני אוכלת כמה שבא לי. עד שאני אמות, ככה בא לי, אני הולכת עם התאוות שעד שאני אוכל, עד שאני אמות, אין לי בעיה עם זה. היא מרגישה, יכול להיות שהיא מרגישה שאלוהים עכשיו. אם אתה לדוגמה, נגיד, תזדהה עם הרצון הזה, ותחשוב שהצורה הזאת ממלאת לך את הרצון הזה, אז אין בעיה. כאילו, אז עוד פעם, יש בכל צורה יתרונות וחסרונות. יש שני סוגי טוב. טוב אחד אומר, היתרונות שיש בדבר, יש בדבר יתרונות וחסרונות. אם תרצה את היתרונות, ככל שתרצה אותם יותר, ככה הצורה תהיה טובה לך יותר. זה הבנת? זה הבנתי. יפה. עכשיו, יש טוב, עכשיו, אבל מההיבט, ומההיבט הזה, כל הצורות בעולם... שנייה רגע, ומההיבט הזה, כל הצורות שבעולם, גם שוות ערך. כאילו, אתה לא יכול להגיע למצב שאתה אומר, אני רוצה דווקא את הצורה הזאת, אלא אם כן, אתה חושב שרק... אלא אם כן אתה באמת תרצה את היתרונות היחסיים שיש בצורה הזאת יותר מכל שאר היתרונות של בכל שאר הצורות. עוד פעם, כדי להגיד, יש ככה, יש מצב שאתה אומר, אני רוצה להיות כמוה, ויש מצב שאתה אומר, לא אכפת לי להיות כמוה, ויש מצב שאתה אומר, מושלם לי להיות כמוה, אוקיי? עכשיו בוא נניח שלא אכפת לי להיות כמוה, אתה לא רוצה את זה, נכון? אתה אומר, לא, אני רוצה מושלם לי להיות כמוה, נכון? כן. אבל אתה צריך להבין משהו. יש, אני רוצה להיות כמוה, במובן של אני לא רוצה להיות אחרת. יש, אני רוצה להיות כמוה, במובן של מושלם לי אם זה כמוה, אבל גם מושלם לי אם זה לא כמוה. זה מה ש... עכשיו רגע, עכשיו שנייה. עכשיו, אז ככה, בשביל להגיע למצב שאתה רוצה להיות כמוה, ואומר אני רוצה להיות רק כמוה ולא רוצה להיות אחרת, בשביל זה מחויב שאתה תבדיל בין טוב לרע, שים לב, ברמה הלוגית, בשביל להגיד אני רוצה להיות כמוה, ואני לא רוצה להיות אחרת. וזה כביכול, המצב, זה כביכול אומר שאתה ממש ממש רוצה להיות כמוה, אתה ממש שמח שאתה כמוה. קודם כל, אז אם אתה אומר אני רוצה להיות כמוה ולא רוצה להיות אחרת, מזה מתחייב שאתה בעצם עובדים בין טוב לרע, מזה מתחייב שאתה בשכל, ואז מזה מתחייב שכנראה אתה יכול להגיד למצב שאתה רוצה להיות כמוה ולא רוצה להיות אחרת, כי אתה רואה את היתרונות שיש במצב שלה, ואתה ממש רוצה את היתרונות האלה, אתה רואה את החסרונות שיכולים להיות בהפך, ואתה ממש לא רוצה אותם, ואז אתה רוצה להיות כמוה, הבנת? עכשיו. בהנחה שזה לא המצב, בהנחה שאתה אומר, אוקיי, אני רואה את היתרונות ואני יכול לרצות אותם, אז אתה תרצה, אתה לא אכפת לכם את הכמוה או לא כמוה. עכשיו, יש עוד סוג שהוא לראות את השלמות במצב שלה. מה זאת אומרת השלמות? לא שלא אכפת לי, אכפת לי. אכפת לי, כלומר, אני רואה את היתרונות שבמצב שלה, רק שאני פשוט לא רוצה את היתרונות האלה, ובגלל זה אני במקום אחר. כאילו, זה לא שאני לא רואה את היתרונות, אני רואה את היתרונות, אבל אף על פי כן... אתה מסביר עכשיו מה אתה רוצה, לא הבנתי מה אתה עכשיו אומר. לא, מה המשפט האחרון שאמרת, כאילו. אני אומר כזה דבר, יש שני מצבים. אם אתה בשכל האנושי, האפשרויות שלכם כאלה. לראות את היתרונות שיש במצב שלה, ככל שתרצה אותם יותר, ככה, ככל שתהיה יותר מודע ליתרונות במצבה, ככה אתה פחות יתנגד להיות במצבה. ככל שתרצה יותר את היתרונות במצבה, ככה אתה תרצה להיות רק במצבה. זה הכל, זה מצד השכל האנושי. עכשיו אתה, אם אתה אומר, לא, אני רוצה שכשאני, אני רוצה להגיע למצב שאני יכול להיות במצבה, ולא רק שאני אראה בזה יתרונות, אני לא אראה בזה שום חסרונות. לא רק שאני אראה בזה יתרונות, אלא שאני לא אראה בזה שום חסרונות. נכון. נכון? מצד השכל אין אפשרות כזאת. למה? כי אם אתה לא רואה שום חסרונות, אתה גם לא יכול לראות יתרונות. אתה כן יכול להגיד, תקשיב, אני רוצה במצבה ולא לראות שום חסרונות. זה אפשר לתת לך. אבל להגיד, אני רוצה במצבה ולראות רק את היתרונות ולא לראות חסרונות, אי אפשר. בשכל זה לא אפשרי. אתה מבין מה אמרתי? מה הבנת? מה זה משנה לי איפה אפשר? לא, אתה צריך... לא, אדוני. לא, גם באין שכל, לא. מהמקום שאני מפריד, היתרונות... עכשיו, האלטרנטיבה היחידה שלך היא כזאת. אתה יכול ללכת לאין שכל, ומצד אין שכל אין שום חיסרון בשום דבר. וכשאין שום חיסרון בשום דבר, אז מצבה מושלם. אבל גם אז אתה לא תרצה יותר את מצבה במצב אחר, זה יהיה לך מושלם בשלמות שאין שלמות אחריה. אתה לא תראה שום חיסרון בלהיות כמו מצב, אם לדוגמה אתה תגיד לצלך, מי אמר שזה רע, מי אמר שיש הבדל, אז אין שום חיסרון במצבה. מושלם בשלמות שאין שלמות אחריה, אבל מצד שני גם כל דבר מושלם בשלמות שאין שלמות אחריה. אני רוצה לשאול שאלה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי, שאין... באין שכל זה אפשרי. שם זה יכול להיות מושלם, אבל שם הכל מושלם. אין,
אבל אם אתה אומר לו, אני רוצה להיות, להגיע למצב שאני רוצה ממש להיות כמוה בלי שום חיסרון. זה לוגית, זה לא אפשרי, כי להיות, לרצות להיות ממש כמוה פירושו לראות יתרונות, ו, ובשביל, ובשביל, כאילו, אני רואה רק את היתרונות שלה, ואני רואה, באחרים אני רואה רק את החסרונות, אבל בה אני לא רואה את החסרונות. אם המוח שלך עובד, אז אתה רואה חסרונות ויתרונות. אז אתה לא יכול בלב שלם לרצות את המצב, כי יש במצבה גם חסרונות. הלאה. ואם יש, אם יש לך רשימו של האחדות, אתה כן יכול לרצות את זה כבר ככה? לא הבנתי. אז מה, מה זאת אומרת לרצות את זה ככה? ככה מה? לרצות כל צורה. אז עוד פעם, יש לך רשימו של האחדות. מה הוא מאפשר לך? הרשימו הזה של האחדות מאפשר לך להיות בתוך חסרונות ולהגיד זה לא חסרונות. להיות בתוך חסרונות ולהגיד זה אין הבדל בחסרונות ליתרונות. בוא אני אשאל אותך שאלה אחרת. רגע, אבל מצד הרשימו של האחדות אין הבדל. אתה לא יכול לרצות להיות דווקא כמוה. לא, בוא נשאל שאלה אחרת. לא לרצות דווקא כמוה, לא, לא אמרתי דווקא. בסדר, השאלה... לא, זה קריטי, אתה רוצה להיות דווקא כמוה, או אתה רוצה להרגיש שלמות כשאתה במצבה? זה לא אותו דבר. אוקיי, הבנתי. יש, אני רוצה להיות דווקא כמוה. דווקא כמוה זה שכל. מצד הרשימו של אחדות. דווקא כמוה פירושו זה טוב, זה רע. אין עניין של לרצות, להיות ככה או לא אחרת, כאילו. אם זה הכל מושלם, הכל מושלם. הבנתי, אבל בוא נשאל אותך שאלה, אני חושב, סתם, ליצור הבנה, כאילו, הבנה האישית שלי. אתה למחרת, אתה למשל היום, אין לך בעיה לישון בלילה ולקום בבוקר במצבה, אין לך שום בעיה. זה לא שונה מכל דבר אחר. יש לי גם בעיה שהקוץ אותי יטוש בלילה, לא רק לקום במצבה. אוקיי, אז? נו, אז מה זאת אומרת? שזה כן מפריע לך מהצד הזה. מה זאת אומרת? אם אני לא רוצה את זה, אופה, מהצד שאין הבדל, אין הבדל, ואין הבדל, ואין הבדל, ואין הבדל, ואין הבדל. מהצד שיש הבדל. אז אם אני הייתי רוצה להיות כמוה, לא היה לי בעיה להיות כמוה, ואם אני לא רוצה להיות כמוה, יש לי בעיה להיות כמוה, זה הכל. זה לא שונה. במקרה כרגע אני לא רוצה להיות כמוה. אם הייתי רוצה, לא היה לי בעיה, אבל זה כבר נסיבתי. אני... אתה הבנת? כן, אני הבנתי. יש את המקום שזה לא משנה כלום, לא יודע כלום, הכל מושלם, ויש את המקום שאומר, כן, אבל באופן יחסי זה מושלם להגיד שזה לא מושלם, ובתוך המושלם להגיד שזה לא מושלם, בתוך זה יש כרגע רוצה או לא רוצה, באופן יחסי לא רוצה. אני קראתי... הוא לא השתכנע. לא, לא, הוא שכנע אותי. אבל אני עוד מילה, השאלה היא לא נכונה, היא לא משני מקומות שונים. הוא רצה שניתן לו להרגיש תחושה של שלמות בצורה, אבל הוא רוצה לרצות רק את הצורה הזאת. אבל אם זה שלמות, אז הכל מושלם. הכל מושלם, אז אין, לא עדיף את צורה אחת על צורה אחרת. אז אתה אומר את הבסיסי שלי? שלא השתכנעת שאתה רוצה להיות כמוה, רק כמוה אחת המצב, לדעתי מה שאמרת. לא, עוד לא, שתכף אין לי בעיה, שתכף יגיד מה הוא רוצה ומחדש. הלאה, תמשיך. אני אגיד לך, קראתי בספר של חליות אלוהים איזה כמה שורות שמדברות על ההבדל בעצם, שבין לרצות את המציאות אחרי שהיא קורית, ולחוות אותה כטוב. לרצות מלכתחילה ולא בדיעבד. בדיוק. זה מה שקראת. לבין לרצות ושזה... זה מה שקראת. כן. וכשזה קורה, אתה מרגיש שזה ממש התאבות. יש שני מצבים של רצים. תלוי כל הרצון שלך. יש שני מצבים של בן אדם שרוצה את המציאות. יש בן אדם שקורה לו משהו, ואז הוא מצא טוב. בוא נמצא מה טוב בזה, והוא אומר זה מה שטוב בזה. אבל האם אתה חושב שזה מספיק טוב, שהיית רוצה שזה יקרה לך עוד פעם? נגיד, הוא מתו לו הילדים, אומר לטובה לטובה. אין בעיה, ואם עכשיו, היית יכול להציל אותם, לא היית מציל אותם? אז אם הוא אומר לך, הייתי מציל אותם, רגע, אבל מה עם הטובה שהיית אמור לקבל מזה, מה אתה מוותר עליה? אז אתה לא באמת לטובה. אז טוב, נו, לא בא לך להתלונן, אתה אומר, תגיד שזה לטובה. לא, צריך לרצות את המציאות מלכתחילה. מה זה אומר מלכתחילה? שגם הייתי יכול לשנות, לא הייתי משנה. עכשיו, מי יחליט אם אתה, במצב הזה או לא? אתה. כשאתה קורא לך דבר רע, יש את התפיסה שאומרת, תראה את חצי הכוס המלאה, זה לטובה, זה תמצא מה יוצא מזה טוב, שברת רגל, תגיד מזל שבזכות ששברתי רגל לא עליתי למטוס, אז הוא לא התרסק, כל מיני מילים וסיפורים. אבל, אוקיי, ואם היית יכול לשנות את זה, לא היית מנסה ליצור מצב שגם לא תשבור את הרגל וגם לא תעלה למטוס. היית מנסה, נכון? אז יפה, אז זה לא מלכתחילה, זה בדיעבד. השאלה איך מנה, עכשיו, מי היחיד בעולם שאומר, אני שלם ב-100% עם מה שקרה? המציאות, כי היא עשתה את זה. המציאות, היא בחרה לעשות, היא ראתה את האופציות, אומרת, אני רוצה את האופציה הזאת, זה מה שהיא רוצה. היא מלכתחילה תכננה, היא יזמה את זה, היא יזמה את כל המהלך. זאת אומרת, אם אתה תחווה שאתה אלוהים, אתה רצית את הכל, רצית את הכל, אז הכל כרצונך. מה ההיבט הזה? הלאה. אז מה אתה שואל?
מה אתה אומר? לא שואל, לא. יש לי שאלה אחרת. רגע, מה הבנת לגבי הבחורות עכשיו? הבנתי שמה... אם אתה רוצה בשכל שנשכנע אותך מה טוב במצבם. אז יכול להיות היתרונות. אם אני ארצה אותם, אני אלך לכיוון... בוא נסביר לך היתרונות. איזה יתרונות יש? נגיד בלהיות מאוד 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 שמן. מה היתרונות? לא למהר לשום מקום. לא, במילים אחרות כבר לא לצפות לאיזה שום... לא, אולי איזה טעות. אני רוצה פירושים פה, אתה מבין? אז אומרת, זה סובייקטיבי גם תלוי איך היא חובה את זה. תלוי בך. אם אתה יכול להיות שיהיה מצב שאתה כל היום תקטר, יכול להיות מצב שאתה כל היום תשמח, יכול להיות מצב שאתה תהיה כמו עכשיו, שיהיה לך יתרונות וחסרונות. אולי כל היום יושבת בבית ומגישים לה ולא עושה כלום. כאן יכול להיות, לא יודע. כן. זה רק רע, תגיד לי, זה רק רע לאכול ולאכול ולאכול ולאכול, זה רק רע. נהנים מהאוכל, זה גם טוב. זה רק רע. זה לא רק רע. אם לא את הקטע של הדימוי הסביבתי נגיד. נגיד לא הקטע של דימוי סביבתי. היא עוברת לאפריקה, אופי אותה למלכת השבט. תקשיב רגע, אם נגיד לא הקטע של דימוי סביבתי, לדוגמה, אין דימוי סביבתי, אתה במדבר עכשיו לבד, אין אנשים, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה, תשמין. כולם מתו, אתה נשארת אחרון על כדור הארץ. אף אחד לא אומר לך למה השמנת. עכשיו, אז גם היית שומר עליך את הנראה? כן, זה מוגבלות. שאלתי, אתה שומר עליך את הנראה. עכשיו, אז מה אתה אומר? לא, אתה אומר כן, אבל נגיד היא תהיה חולה, יהיה לה מחלות, היא תמות. קודם כל לא בטוח שהיא חולה. אבל נגיד חולה, אז אתה אומר, אוקיי, אז מה היא חולה ותמות? בכל מקרה אני צריכה למות. תן לי לאכול מה אני רוצה. מה רב לאכול עד שאתה מת? תאכל עד שתמות. מה הבעיה בזה? אין בעיה, למי שיש תאבון גדול, אין בעיה. מי שיש לו תאבון גדול, אין בעיה עם זה. אוקיי, נו, אז היא מממשת את ה... זה מה שהיא רוצה. יש יתרון נוסף שהיא לא יכולה להפוך לשמנה. לא, אבל זה בהנחה שהיא לא רוצה להיות שמנה. למרות שזה לא נכון, היא יכולה להיות יותר שמנה. זה, מהבית מסוים, נגיד אם לא לך את הפחד מהמוות, או פחד ממחלות, בא לך רק רצון לאכול, אז תוכל כמה שאתה רוצה עד שאתה מות. אבל מהבית מסוים, אם לא היה מוות, אני אמרתי אם לא המוות. אם אין מוות בכלל. אמרתי אם לא המוות, אמרתי אם לא הפחד מהמוות. הבנתי, אני הבנתי מה אמרת, אבל אני אמרתי עוד משהו, אבל בבית מסוים אולי נגיד אין מוות, אז היא צריכה עד סוף הדורות שלה להיות ככה. מה בבית להיות ככה? שישברו לה את הסרוכים ויגישו לה ארוחות. מה הבעיה בזה אבל? לא, בסדר. אתה צריך עד גיל זה וזה לקשור לעצמך את הסרוכים? מה? זה מוגבלות, זה ההפך מ... אבל כולם מוגבלים במובן מסוים, ואתה עד גיל המוות לא יכול לאכול מה אתה רוצה כדי שתוכל לקשור את הסרוכים. אוקיי, אוקיי, ואתה לנצח רוצה להגביל את עצמך שאתה לא יכול לאכול מה אתה רוצה כדי להיות מסוגל לקשור את הסרוכים? אז אתה מוגבל, מצד השני, אם מוגבלת שהיא לא יכולה לקשור את הסרוכים, אתה מוגבל שאתה לא יכול לאכול מה אתה רוצה כדי שתוכל לקשור את הסרוכים. מה זה לא יכול לאכול מה שאתה רוצה? אני יכול לאכול מה שאני רוצה, יש לי רצון שהוא אחר. אתה יכול עכשיו ללכת לאכול ולאכול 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 כמה שאתה רוצה? לא. למה לא? כי אז אתה לא תוכל לקשור את הסרוכים, אז אתה מוגבל. כן, לא שולט, אולי בריא, ברצון. לא משנה. טוב, הבנו. הבנו. כמה אתה רוצה להגיד? אני חושב שמהות השאלה שלו היא יותר לעניין של באמת הקשר למוסכמות חברתיות. שלא להרגיש רע ממשהו מוסכם. למה אתה אומר, אני חושב שמהות השאלה שלו? למה שאתה תגיד, בעיניי יש פה עוד מהות. מה אתה מחליט לו מה מהות השאלה שלו? אני חושב שמהות השאלה שלו. אבל מי אמר זה שאלה שלו? אתה אומר, יש פה עוד זווית, בוא נדבר על עוד זווית, בלי קשר אם זה מהות השאלה שלו או לא. אוקיי. הלאה, אז מה הזווית? אני בעצם, הסיבה שאמרתי לגבי השאלה שלו, התייחסתי, כי חשבתי שאני פשוט מוריד איזשהו לבוש מהשאלה. לא, אני מצבח את זה עוד יותר עכשיו במילים, הלאה. מה אתה רצית להגיד? איזה בית אתה רצית לדבר עליו? הקשר סביבתי, אני בכל זאת הייתי רוצה לקבל תשובה ל... איך אפשר באמת להרגיש טוב עם משהו שהוא יחסית למוסכמות סביבתיות שונה, שהוא יותר רע או שונה כאילו, או נחשב בעיני יותר אנשים כדבר רע. ואתה מלכתחילה רוצה למצוא חן בעיני הסביבה או לא? זה גם תלוי. קחו נגיד את חצרוני הזה. מה הוא רוצה? או מה יכול להיות שהוא רוצה? מי זה עצרוני? פרובוקציה. זה פרופסור מסוים. הוא רוצה בלגן. הוא אמר, מה אתה לא רוצה לשמוע? הוא יגיד לך.
גם זה לא כל האמת, בסדר? אבל בגדול הוא לקח את הנושא של חוק השבות. מה זה חוק השבות? שאומר מי שיהודי זכאי לבוא לארץ. הוא אומר, תקשיב, זה חוק גזעני. למה זה חוק גזעני? כי החוק הוא מבוסס, הוא בסיס גזע. אם הגזע שלך הוא יהודי, תבוא. הוא אומר, כל מדינה נורמלית, מה ההגדרה של נורמלית? אבל כל מדינה נורמלית, היא בודקת מי יבוא לארץ, על בסיס כמה שהוא יכול לתרום למדינה. תגיד מה אתה יכול לתרום למדינה, אנחנו יודעים, מקבלים אותך או לא. מה אכפת לנו מי הסבתא שלך, מי סבא שלך? הוא אומר, זה שסבא שלך היה יהודי, או סבתא שלך הייתה יהודיה, אז יש לה יהודי, זה בעיה שלך. מה זה קשור אלינו כמדינה? עכשיו, מה האמת? שמבית מסוים, אם המדינה הייתה ישות נפרדת בפני עצמה, כאילו כמו נגיד חברה, אומרים, חברה זה ישות בפני עצמה. מה טובת החברה? אם אתה נגיד, אומר, מה טובת המדינה? המדינה כמדינה, בהנחה שנגדיר שהמדינה מטרותיה עם התפתחות, פיתוח, כלכלה, סגסוג, בלה בלה בלה, במילה, אם נשאל את המדינה, תגידי, למי טוב לך שיבוא לפה? אז היא תגיד, מי טוב לי שיבוא לפה? מי שיכול לתרום לי הכי הרבה. תגדיר לתרום, להגדיל את הצמיחה לנפש. אוקיי, אתה יכול לתרום צריך הרבה שתבוא. אבל מה האמת? שחוק השבות לא קשור לזה. השאלה לא מה אתה יכול לתרום למדינה, אלא איך המדינה יכולה לתרום לך. אתה יהודי, יפה, יכול להגן עליך, בוא לפה. אז הוא פרסם את זה, אבל זה לא הספיק. עכשיו, אם הוא היה אומר רק את זה, דיינו. אבל הוא מה עשה? בגלל שסטטיסטית בממוצע אנשים שבאים ממדינות ערב הם פחות חכמים, כי באופן יחסי מדינות ערב פחות חכמים, באירופה יותר חכמים, באופן יחסי, אז הוא הלביש את זה, זו כאילו הפך את זה לקטע גזעני יותר, בקטע של, שנראה גזעני יותר, בסדר? נראה גזעני, לא נגיד גזעני, לא נראה. בקיצור, הוא הפך את זה לקטע של לא צריך להביא מרוקאים, או היה יותר טוב אם מרוקאים היו נשארים שם. כאשר הוא בעצם מתכוון להגיד, מאחר שהם לא משכילים, בלה בלה בלה, לכן לא צריך להביא אותם. אבל אם במקום להגיד, לא היה צריך להביא מרוקאים, הוא היה אומר, לא צריך להביא אנשים לא משכילים, דיינו, גם זה לא בטוח נכון, אבל הוא לא אמר את זה, אמר לו, צריך להביא את המרוקאים. מה זה קשור למרוקאים? אם הוא משכיל, תביא אותו, לא משכיל, אל תביא אותו, גם זה נתון לדיון אם כן או לא. האם צריך להתחשב יהודי או לא? לא משנה, בכל מקרה, בין כך ובכך, מה אינטרס, ומזה נתפתחה מאומה שלמה ורצינית. ואז מישהו תפס את הפוסט שלו, ואז הזמינו אותו לטלוויזיה כדי להעיר לו, ואם הזמינו אותו לטלוויזיה, זה עוד יותר התפרסם, אז התפרסם, והגישו נגדו תלונה, משטרה, אז הוא עוד יותר התפרסם, אז עשו לו רעיון, וזה שהגישו נגדו תלונה, אז הוא עוד יותר התפרסם, וכן הלאה, וכן הלאה. עכשיו, מה האינטרס שלו אולי? אולי האינטרס שלו, הוא רוצה להגיד תשומת לב. אחד האינטרסים שיכולים להיות לו. אוקיי? מה יכול להיות? יכול להיות שהוא רוצה תשומת לב. הוא אומר, מה החברה אומרת? הוא מגדיר את עצמו, כך נגיד אלוהים. מה ההגדרה של אלוהים? שהוא עושה מה שבא לו. מה ההגדרה של אלוהים? שהוא לא שם עליך. הוא עושה מה שטוב לו, גם אם תבכה, תתפלל 3,000 שנה, הוא לא יפה לך. אתה משיח כי ככה בא לו. אז הוא אומר, אני רוצה להרגיש שאני אלוהים. מה הם אומרים? אני אגיד להם הפוך. באופן יחסי, למה? כי הוא לא באמת אלוהים, כי עדיין הוא במסגרת החוק, והוא לא יכול לעשות מה שבא לו. זה גם בבעיה. אתה מבין? מבית מסוים. אתה מבין? אז אם אתה בתוכך, נגיד, לא רוצה להצמד למה שהחברה אומרת, או רוצה הפוך, אז אתה דווקא כיף לך שאתה עושה הפוך. נגיד, יש בן אדם שאומר, מה המהירות החוקית? הוא נוסע יותר. למה עושה לו כיף לעבור על החוק? אתה מבין? כי אם אתה נוסע כמו כולם, זה משעמם. אתה נוסע יותר מהר, זה מעניין. הבנת מה אמרתי? כן. עכשיו, אבל, אם יש לך מחויב שאומר, אני רוצה שיאהבו אותי, אז אתה בבעיה. אז אתה צריך שיאהבו אותך. תלוי בך. בבעיה כרגע. כל זמן שאתה רוצה שהחברה תאהב אותך, ואתה בראש שלך חושב שהחברה לא אוהבת אותך, אז אתה באמת בבעיה. אז אתה אומר בעצם שאהבה, זה מחויב שאהבה זה משהו... כל זמן שאתה בשכל, אם אתה מחוץ לשכל לא אכפת לך מכלום, אתה לא יודע כלום, יתרונות, חסרונות, ציפורים, בסדר? בהנחה שאתה בשכל האנושי, אז אם אוהבים אותך יש בזה יתרונות וחסרונות. אם שונאים אותך יש בזה יתרונות וחסרונות. זה שאתה, האם, נגיד אומר לעצמך, האם כדאי לי שאנשים יאהבו אותי? יש בזה יתרונות וחסרונות. האם כדאי לי לרצות שאנשים ירצו אותי? יש בזה יתרונות וחסרונות. אתה יכול לרצות, אתה יכול לא לרצות. יש יתרונות שתרצה, יש יתרונות שלא תרצה. זה גם יעשה לך טוב, גם יעשה לך רע. עכשיו, בהנחה שאתה רואה את היתרונות שיש בלרצות שאנשים ירצו אותך, ואתה רוצה שאנשים ירצו אותך, ואתה מזדהה עם הרצון הזה, אז יוצא לך מזה הרבה דברים טובים, אבל מצד שני, גם יוצא לך מזה דברים רעים. שאם אתה לא עומד בסטנדרטים החברתיים, רע לך מזה. זה הדיל. אתה הבנת? כן. מה הבנת?
מה שאני הבנתי זה בעצם לפי ה... במילים רגילות תנסה לענות. הלאה. מה שאני מבין שלכל בן אדם יש סדרי עדיפויות שלו, ולפי מה שחשוב לו יותר,